אני מקשיב. אנחנו יודעים כמה המצאת הפלסטיק הייתה שימושית. הוא נוצר כי הוא חזק, אבל גם קל, ולא עולה הרבה כסף לייצר אותו. לכן חברות כמו שלך התחילו לייצר המון פריטים מפלסטיק שמשמשים אותנו כל יום. הוא הביא להמצאת חידושים רפואיים רבים. הוא שומר על האוכל שלנו טרי יותר, והוא מקל עלינו לסחוב דברים ממקום למקום. הבעיה האמיתית היא שאנחנו מייצרים יותר מדי פלסטיק, ושברוב הפריטים משתמשים רק פעם אחת לפני שזורקים אותם. מוצרים כמו שקיות פלסטיק, עטיפות. והמורפו בניפות שלך. באנו לבקש ממך לעזור לנו לשים סוף לזיהום הפלסטיק. תוכל להתחיל לייצר את המניפות שלך מחומרים שכן מתקלים. כן, מניפות מחומרים מתקלים. העולם לא ישתנה בלעדינו ובלעדיך, מר פלסטיק. ברטרנד קינג, זאת אומרת, מר קינג, מלך הפלסטיק. סיימנו. זאת הייתה הפרזנטציה הכי ברורה שאי פעם עשו לי. ואתם כמובן צודקים, אנשים קונים חפצי פלסטיק זולים, זורקים אותם לפח, וקונים את אותם חפצי פלסטיק שוב ושוב ושוב. כן! אדיר! אבל זאת המטרה. אל תבינו אותי, לא נכון, זה הכל מכוון. זה המעגל הנהדר של זריקה וקנייה מחדש שמייצר את ההון שלי. אילו אנשים לא היו זורקים וקונים פריטים חדשים, אז אני, ברטרנד קינג, לא הייתי להיות מלך הפלסטיק. אז אין שום סיכוי שכל זה הולך להשתנות. רק תראו, ממה אתם חושבים שהמכנסיים שלכם עשויים? נכון מאוד, מפלסטיק. מה עם טבעות הליינס שלכם? יכול להיות שגם הן עשויות מפלסטיק! הזוכה! יס, זכיתי, אדיר! אבל באיזה פרס זכיתי? פלסטיק! מה עם הרובוט שלך? ממה הוא עשוי? אני יודע, אני יודע, הוא עשוי... אני ישות אינטליגנטית ורגישה, ואני עשוי משרף טבעי ומתקלה, לא מפלסטיק. טוב, בסדר, אף אחד לא מושלם. אבל הפלסטיק שלי כן מושלם. הוא פה לנצח. וככל שעוד פלסטיק יפלוש לעולם יום אחר יום, כך אני, ברטרנד קינג, מלך הפלסטיק, את אשר. אילו הייתי יכול, הייתי פלסטיק בעצמי. פלסטיק זה פנטסטיק. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות, מחכה לכם בערוץ דיסני.